יש משהו מדהים, מרתק, על חג השבועות. אני זכיתי להכיר את זה בזכות אבא. כשהייתי צעיר, הוא אמר לי, תסתכל, תקרא את זה, זה חשוב. קראתי ונדהמתי, ומאז, כל שנה שאני קורא את מה שכתוב שם, אני פשוט עומד ונדהם. מהו הדבר המדהים? יש מכתב שכותב השלה הקדוש. השלה הקדוש חי דור אחד אחרי הארי הקדוש. הוא כותב מכתב, העתק מכתב שכתב אותו בדור הקודם, רבי שלמה הלוי אלקבץ, בעל הלכה דודי לקראת כלה. המכתב הזה מוזכר במקורות רבים. מהו תוכן המכתב? מבהיל. ליל שבועות, יושב רבי יוסף קארו, ולומד תורה עם רבי שלמה הלוי אלקבץ, ועוד קבוצה קטנה של תלמידים. ותתארו לעצמכם את הלימוד של רבי יוסף קארו, של רבי שלמה הלוי אלקבץ, באיזה שמחה ובאיזה דבקות, וזה הכל מתרחש בחוץ לארץ. ותוך כדי שהם יושבים ולומדים, פשוט סוג של מתן תורה. אור גדול, שכינה מגיעה, מדברת, ואומרת להם, כמה אני אוהבת אתכם, כמה אתם יקרים לי, וכמה אני בצער. עם ישראל בגלות, זה לא המקום שלו. עם ישראל משועבד, לא כך צריך להיות. עם ישראל צריך להיות רבתי בגויים, שרתי במדונות. עם ישראל צריך להיות וראו גויים צדקך. ולא תחת הפרסות של ספרד או פורטוגל או גרמניה או אוסטריה או רוסיה או כל אומה אחרת או עמי ערב חס ושלום. זה לא המקום שלכם וזה חילול השם. ואני בצער, אם הייתם יודעים איזה צער אני נמצאת. טוב, נו, את בצער אז מה? תלוי בכם. קומו ועלו לארץ ישראל. מי יש בארץ ישראל? אף אחד לא נמצא בארץ ישראל. ארץ שממה, גופרית ומלח, שרפה כל ארצה, לא תזרע, לא תצמיח, לא יעלה בכל עשב, מה יש פה? קדחת ומלאריה. קומו ועלו לארץ ישראל, אני אעזור לכם. אני אפרנס אתכם. ואין מעצור להשם, להושיע ברב ובמעט. עכשיו הזמן קומו ועלו. רבי יוסף קארו, רבי שלמה לוי אלקבץ, כל החבורה הקדושה הזאת שומעת אלה מילים, סוג של מעמד הר סיני, והם עוזבים את מרכזי התורה של אירופה, טורקיה, יוגוסלביה, כל האזורים האלה שהיו בהם מגורשי ספרד, והם עולים לארץ ישראל ומגיעים לצפת, לא לירושלים, כי לירושלים היה מאוד קשה להגיע. היו שם מושלים עריצים, ממש רעים, ממש רעים. הם עולים והם זוכים. הם זוכים ליישב את צפת, לבנות את צפת, וקורה פה פלא עצום, פלא עצום. התורה שהם לומדים פה מתברכת כל כך, עד שהיא נפוצה בכל ישראל לדורות. לדורות. לא יודע אם אתם יודעים כמה ספרים מודפסים כל שנה בישראל? אלפים. חדשים, כן? אלפי ספרים חדשים. כמה מהם זוכים שכל עם ישראל קורא אותם? כמה מהם זוכים ששני דורות קוראים אותם? אחד מני אלף. כמה זוכים שכל עם ישראל במשך עשרות דורות קורא אותם? אחד מני מיליון. זוכה רבי יוסף קארו, זוכה הארי הקדוש. זוכה רבי שלמה הלוי אלקבץ, זוכה מהר"ם אלשיך. זוכה הרדב"ז, זוכים כל תלמידי החכמים שבדור ההוא לפלא עצום. התורה שלהם היא כל כך מבורכת שהיא משפיעה על כלל ישראל לדורותיו. וזאת לזכור שבאותם ימים מספר האנשים בארץ ישראל לא היה אפילו אחוז מכלל עם ישראל. לא שפה היה אחוז אחד ובעולם היה 99%, לא. לא שפה היה חצי אחוז ו99.5% בגלות. פה אולי היה אלפית, אולי שתי אלפיות מעם ישראל. אבל אותם שתי אלפיות זכו לברכת השם. זה מה שמבטיח המגיד לרבי יוסף קארו ואומר לו, הגיע הזמן. הגיע הזמן לצאת מהגלות, לעלות לארץ ישראל. זה בכוחכם, קומו,
עלו, זה לא קל, זה ממש לא קל. אבל הם עשו את העבודה, קנו את הארץ בייסורים וזכו לברכת עולם. בעקבותיהם באו עוד ועוד ועוד. והיום יש חצי מעם ישראל פה, לא חצי, 49%, כמעט חצי, עוד מעט חצי. אבל צריך לזכור מאיפה זה מתחיל. ליל שבועות. ליל שבועות. הלילה הקדוש הזה שבוע, הקדוש ברוך הוא נגלה בהר סיני. אז זה לא רק פעם, זה גם בדורנו. קול גדול ולא יסף. חכמינו אמרו, לא פסק. ממשיך השם מדבר איתנו. קול השם בכוח, קול השם באדר. אשרקה להם ויקה בצעם, יתקע בשופר גדול לחירותנו. והנה זה קורה, אשרנו, אשרנו, אשרנו. וזה לא סיפור רק של העבר, זה גם סיפור של העתיד. בעזר השם, נגיד כולנו, זה אלי וענווהו. הנה אלוקנו זה, קיווינו לו. הנה, מראה באצבע. יהי רצון במהרה בימינו, אמן. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.